תודה רבה, אבישי. שלום לכולם. אנחנו כבר בדמדומי עידן הזום, וכיף גדול שבחרתם להצטרף לדבר הזה. קראנו לסדרה שם אלוהים בשיר, ואני אגיד בכמה מילים מה אולי אני אנסה לעשות בה. יש הרבה משוררים שכותבים על אלוהים ואל אלוהים, אבל יש שורה די קצרה של משוררים ששמתי לב תוך כדי קריאה, שמנסים לעשות משהו שהוא צעד אחד קדימה מזה. כלומר, שמהשירה שלהם עולה איזושהי תמונה מגובשת מתוך שירים שונים של איך הם רואים את אלוהים, איך הם רואים את השירה או את המקום של משורר בעולם, ואיך שני הדברים האלה באיזושהי צורה מתחברים. כלומר, תמונת אל, אפשר לקרוא לה אפילו תיאולוגיה, ושהיא תיאולוגיה פואטית. כלומר, היא קשורה למעשה השירה ולחיי המשורר. כל מפגש יוקדש למשורר אחד, ונתחיל היום תכף בריינר מריה רילקה. לפני זה אני אגיד שאני עומד לעשות היום, וגם במפגש הבא, שני דברים מאוד לא הוגנים. הדבר הראשון שאני הולך לעשות, זה לקרוא שירים בתרגום, וחלק מהתרגומים, איך לומר, יכולים להיות מוצלחים יותר, חלקם מעדיפים משמעות על צליל, במקום שצריך להעדיף צליל על משמעות, וחלקם ההפך, חלקם מעדיפים נהירות על שיריות, במקום שצריך ההפך, וחלקם ההפך, אבל אנחנו, השיעור בעברית, אני אעיר הערות על תרגום אולי בכמה מקומות קטנים, ויהיה לפניכם את המקור, לעיון, למי שזה מעסיק אותו, את ההתנצלות תרשמו לפניכם. הדבר השני שאני אעשה שהוא לא הגון, זה שאני אנסה לחלץ משנה מחשבתית, רעיונית, מסודרת מתוך שירה, שזה בעצם פשע גדול. כלומר, כל שיר עומד בפני עצמו, כל שיר הוא משהו שמשורר כתב ברגע אחר, עם דבר אחר בראש, ולקחת את כולם, להכניס אותם לסל אחד ולנסות להוציא מהם משנה, זה מעשה כמעט אלים בשירה, אבל זה המעשה שאנחנו נעשה היום, וגם במפגשים הבאים, כדי לנסות לחלץ באמת איך נותנים שם לאלוהים בשיר, משוררים שונים, כל אחד בשירתו. ונתחיל באמת ברילקה, בעוד כמה דקות, אבל עוד לפני רילקה, כמה מילים על אלוהים וזמן. אני רק אגיד עוד קודם. אני אשמח לשמוע שאלות לאורך המפגש, אפשר לשאול אותן בצ'אט של הזום, אני אשתדל להתייחס תוך כדי, אבל אם לא, אז בסוף, וכמובן מי שירצה לשאול, גם אני אשמח לשמוע אותו בקולו, אבל קודם כל לכתוב את השאלות בצ'אט. לפני רילקה, 5 דקות, כמה מילים על אלוהים וזמן. ויאמר משה אל האלוהים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל ואמרתי להם, אלוהי אבותיכם שלחני אליכם, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם. ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני אליכם. השם הזה, אהיה אשר אהיה או אהיה, זכה להרבה פרשנויות לאורך השנים, והעובדה שהוא בלשון עתיד העסיקה את הדמיון של קוראי פרשת שמות לאורך הדורות. בימי הביניים היה די ברור למה הכוונה. כשאלוהים אומר שהוא יהיה, זה החידוש. מה בני אדם יודעים? בני אדם יודעים, או לפחות חושבים שהם יודעים, מה היה. יש להם איזושהי היכרות עם העבר, אם מזיכרון וחוויה אישית, ואם מזיכרון היסטורי נלמד. הם יודעים, או לפחות חושבים שהם יודעים מה יש, מה הווה עכשיו. מחוויה פשוטה של החושים. מה יהיה זה כרוך בהרבה אי-וודאות, ואי-וודאות הזאת היא כנראה אחד הדברים שהכי קשים לחוויה האנושית. מאי-וודאות האקלימית של ראשית בני האדם יחד עם שאר בעלי החיים, ועד אי-וודאות שאנחנו חיים בה באופן מאוד מוחשי בתקופה הזאת. ולכן הרבה פרשנים בימי הביניים התייחסו לאהיה כהנה החידוש. אלוהים הוא לא רק שהוא היה והוא הווה, הוא גם יהיה. הם פועלים בתוך הקשר רעיוני שבו זמן הוא מפחיד. הזמן מביא איתו כיליון, הזמן מביא איתו השתנות, והשתנות מאיימת על הנצח, שהוא האידיאל הכי משמעותי. ולכן, כותב פה נגיד רשב"ם בפירוש שלו, ויאמר אלוהים אל משה, אם אינך יודע שמי, אני אומר לך, כי שמי אהיה, לעולם, ויכול אני לקיים מה שאני מבטיח. הוא קורא עצמו אהיה, ואנחנו קוראים אותו יהיה.
כן, מה בעצם אומר הרשב"ם, כשהוא אומר שקוראים לו אהיה, הוא מתכוון לא רק שהוא קיים עכשיו, הוא ימשיך להיות קיים. ומי שממשיך להיות קיים, ההבטחות שלו שוות משהו. כן, זה לא עכשיו חוזה שנחתם על החול, אלא הוא ימשיך להיות כאן, ולעמוד על המילים שהוא אומר, לעמוד על הקיום שלהם, הוא יוכל להיות ערב לדברים שהוא מבטיח, ולכן שמו אהיה, כלומר תכונתו שהוא נצחי. ואם הוא נצחי, אפשר עליו, בניגוד לכל שאר התופעות בעולם, לסמוך. כי מי שנצחי לא יעבור ולא נאבד את הדברים שאנחנו משקיעים בו, אם בעבודת אלוהים ואם באופן כללי באינטראקציה או במשאבים אחרים שבני אדם משקיעים בדברים שאחר כך מתקלים ועובדים להם. והתפיסה הזאת באמת היא את נחלתם של רוב הפרשנים שמתייחסים לעניין הזה, שאהיה זה בלשון עתיד, שהם מתייחסים בתקופה שבה זמן הוא רע. אבל כשהזמן משתנה, הזמן חולף והזמן משתנה וההשתנות משנה את משמעותה והופכת להיות משהו שיש בו גם פוטנציאל חיובי, צצות פרשנויות אחרות לעניין הזה של אלוהים אומר על עצמו, אני אהיה, שמי בלשון עתיד. אני שמתי כאן שתי פרשנויות בשורה אחת של שני הוגים חסידיים. הראשון, רבי מרדכי יוסף ליינר, שאנחנו לפעמים מכירים אותו בתור מאה שילוח או האדמו"ר האישביצר, כותב בעצם, אלוהים אומר למשה, עזוב אותך מה אני עכשיו. ישראל אינם מסתכלים כלל על מה שכבר יש להם, ועל מה שהשם יתברך כבר נמצא בהם, רק על מה שישכון השם יתברך בהם להב. כלומר, כשאתה הולך לדבר עם אנשים על זה שאני אלוהים, אל תספר להם מי אני היום, ספר להם רק מי אני אהיה בעתיד. למה? כי נבך לא עלינו ישראל, הם רק חושבים מה הדבר הבא. הם אף פעם לא יכולים להיות מרוצים מההווה, ממה שקורה עכשיו, לא באופן כללי בחיים, ולא בשאלה של אלוהות, ומשמעותה, ונוכחותה, ושכינתה בקרבם. הם רק רוצים לדעת מה הדבר הבא. אז תדבר איתם עליי כפי שאני אהיה בעתיד. כן? דבר איתם על אלוהים העתידי. השני זה רבי נחמן מברסלב. רבי נחמן מברסלב הוא עוסק בעצם במשל על אדם שעושה תשובה. אבל במסגרת המשל הזה, הוא אומר, האדם שעושה תשובה הוא כמו אלוהים שאומר על עצמו אהיה. כי אהיה, דה, אנה זמין למהווה. כלומר, אני זמין, כן, אפשר לומר, זמין להיעשות, להיות. היינו, קודם התשובה עדיין אין לו הוויה, כאילו עדיין לא נתהווה בעולם. כשרבי נחמן אומר, אדם שלא עשה תשובה, זה כאילו הוא איננו, כאילו הוא לא קיים, כאילו לא נתהווה בעולם. והוא אומר, האדם הזה שלא נהיה, הוא כמו אהיה. אז הנמשל הוא אדם שעשה תשובה, אבל מה המשל? המשל הוא שאלוהים, כשהוא אומר על עצמו אהיה, הוא אומר, בעתיד אני אהיה, עכשיו? עוד לא. אני עדיין איננו. רבי נחמן רומז לזה בדרך עקיפה מאוד, שצריך מהר מאוד לתרץ אותה ולדחוק אותה הצידה, במשל של נמשל. והיום נפגוש מישהו שאומר את זה במישרים, בשירה וגם בכתיבה רעיונית, וזה המשורר ריינר מריה רילקה, שיקח אותנו כמה צעדים קדימה עם שני הרעיונות האלה, של אלוהים העתידי ושל אלוהים שכיוון שהוא עתידי, עדיין איננו. אני לא ארחיב בביוגרפיה של רילקה, כן, כמה מילים, רוב השירים שנקרא היום נכתבים בעשור האחרון של המאה ה-19, רילקה ממשיך לפעול עד שנות ה-20 של המאה ה-20, והוא מהמשוררים הכי בולטים בשפה הגרמנית בחצי הראשון של המאה ה-20, נולד בפראג, חי בפריז, חלק גדול מחייו, ואנחנו לא נתמקד כל כך בביוגרפיה, למרות שהיא משמעותית, והחינוך הנוצרי שלו, והאופן שבו הוא מצד אחד אימץ אותו, מצד שני התרחק ממנו, אולי משמעותי לביוגרפים של רילקה, כשדנים במה שנדבר עליו היום, אני שם את כל זה בצד, ואנחנו נתעסק בשירה. נתחיל.
אני קורא את התרגום, מי שרוצה, הגרמנית לפניו, אני לא אגע בזה. אתה, השחרית העתידה להיבקע עלי ערבות עידן. קריאת הגבר אחרי ליל הזמן, הטל, הנערה, תפילת פולחן, האיש הזר, האם והמיטה. אתה, הדמות המשתנה תמיד, אשר מחוץ לכל גורל תחרוג. לא תהולל, לא תכונן בפיד ולא תתואר כיער הירוק. אתה מצוי תכלית כל עצמים, אשר קרבו עוד סוד סופי נוצר, נראה תמיד לאחרים אחר, לצי כחוף, אבל לארץ צים. נחזור עוד לאופן המדויק שבו תרגם משה אתר את השיר, כי יש כאן כמה בחירות מפתיעות שאולי עומדות בדרך שלנו להבין את הכוונה, אבל נתחיל באמת בהתחלה ממש, במילים הראשונות, שאומר כאן רילקה על אלוהים. צריך לומר, השיר הזה הוא מתוך ספר שנקרא ספר השעות, שמתייחס כולו, ובעיקר חלקו הראשון, הספר על חיי הנזירות, לשירים על ואל אלוהים, בעיקר בגוף שני. חלקם בגוף שלישי, בעיקר בגוף שני, שירים שבהם יש תחלופה מאוד מאוד מהירה של דימויים לאל, לאדם ולמערכת היחסים ביניהם. והדבר הראשון שנקרא כאן, זה אתה השחרית העתידה. אם אני רגע מתרגם תרגום משמעות גרוע, אתה התחלה שלא הייתה עדיין. אוקיי? מתי תהיה? עלי ערבות עידן, כלומר, משהו צריך להעריב לפני שהשחרית הזאת יכולה להתרחש. אחרי ליל הזמן תהיה קריאת הגבר, כן? זו התחלה שתקרה רק אחרי הסוף, זה בוקר שיכול לקרות רק אחרי שיגיע הלילה. עכשיו, האלוהים של רילקה הוא תמיד כזה. זה תמיד אלוהים שעדיין איננו. התפילות האלה, ספר התפילות של הספר אל חיי הנזירות, זה לא תפילות עם אל אלוהים נוכח, וגם לא תפילות אל אלוהים נוכחי. זה עיסוק כמעט אובססיבי בפנייה חוזרת ונשנית, כן? לאלוהים שנעדר עדיין, ואולי יום אחד יופיע. ונתעסק היום בשאלה מה צריך לקרות כדי שהוא יופיע. אוקיי? בתוך הזמן הזה הוא עוד עיניים. הנערה, הטל, התפילה, האם, המיטה והזר. כן? וכל הפריטי רשימת מלאי ההיפותטית של העולם ושל ההוויה שלא מוזכרים כאן בשיר, כל כולם הם לא מסתכמים לכדי אל. כן? הוא ממשיל את האל לכל מיני דברים, ויש פה ממש רשימת מלאי שלא מסתכמת לכדי האלוהים. למה? כי אשר קרבו עוד סוד סופי נוצר. לא רק כל העצמים מגיעים בסוף הזמן אל התכלית שלהם, אלא יש עוד איזשהו סוד אחד, עוד איזשהו תוספת, עוד איזשהו דובדבן מעל ההוויה. סוד נצור, משהו לא ידוע, שצריך להוסיף אותו לעולם כדי שתוכל להיווצר ההתחלה החדשה. איזה בוקר על זמני או ביתר זמני, משהו שהאל יכול לבקוע מתוכו. עד אז, עד שכל ההוויה תגיע אל תכליתה, פלוס עוד משהו, עוד איזה מרכיב סודי, סוד סופי נוצר, עד אז אלוהים נשאר רחוק ובלתי מושג. כמה רחוק? לצי כחוף אבל לארץ צים. כלומר, בשביל מי שמפליג בלב ים זאת יבשה מקווה, ובשביל מי שעומד על המזח זאת איזושהי ספינה רחוקה. אוקיי? רק הערה פה, לא תהולה, לא תכונן בפיד. פיד, אני חושב זאת המילה הכי נדירה שיש לשפה העברית להציע לאסון, פעם באיוב, פעם במשלי, לא הרבה יותר מזה, וכאן משה אתר בשביל החרוז, אם תמיד החליט להכניס אותה. אבל העיקר כאן באמת זה האופן שבו אלוהים הוא דמות משתנה, בצורה שאי אפשר לתאר לא לשבח ולא לגנאי, לא בהלל ולא בקינה, ואי אפשר לתאר. למה? כי גם אם הכל יהיה ממוצא לגמרי, עדיין חסר עוד משהו.
כלומר, צריך להגיע סוף הזמן ולהתגלות עוד סוד, כדי שאלוהים יוכל להיות משהו שלא רחוק מאיתנו, כרחוק ים מיבשה. כרחוק, כן, לב ים מיבשה. אבל איך מצמצמים את המרחק הזה? אז המשורר לא מסתפק בלחכות לתרנגול שיקרא, הוא צריך לעשות משהו. בנבחי לילות, אותך אכפור אוצר, אתה, שכל שפעה ומותרות רק עוני דל לך, ורק תמורות ליופי שעדיין לא נוצר. אך נתיבך נמשך למרחקים, ויען אין עובר בו, הוא אבוד. בודד אתה, אתה הוא הבדידות, או לב אשר הולך לעמקים. ואת ידיי שמחפור פצועות, מרים אני לרוח ואל על, וחילן הינן מסתעפות. בהן עינק אותך מן החלל, כאילו התנפצת לרסיסים, שם אימתי בתנועה נמהרת. ועכשיו אתה מכוכבים גזים, עולם של ניצוצות נופל לארץ כגשם באוויר, רך בלי נסים. כן? מה צריך לעשות? שני דברים. אחד, לחפור. צריך לחפור עמוק כדי להגיע אל האוצר. אוצר שלא היה עדיין. אבל כדי להגיע אליו, צריך לעשות כאילו הוא בעצם כן היה. סליחה, זה אחורה. אופ, לא, זה השיר הקודם. הצילו, רגע. סליחה. רק רגע אחד. אוקיי. כל שפעה ומותרות, כל מה שיש לעולם להציע, זה עוני ליד יופי שלא נוצר עדיין. אם הוא לא נוצר, למה חופרים אותו כל הלילה באדמה? כן? מה, הוא יהיה שם? מה קורה פה? כל הלילה הארוך שנותר עד שהאל יופיע, כמו שקראנו בפעם הקודמת, כשחרית עתידה, אם הוא יגיע ממרחקי הים, אם הוא מגיע ממעמקי האדמה, צריך לעמול כדי להוציא אותו, גם אם מה שמחפשים אותו איננו עדיין, טרם נוצר. אבל יש כאן כאילו התנפצת לרסיסים. הידיים מנסות לחפור, מנסות להוציא מהאדמה משהו שאולי עדיין אין שם. אז מה הוא עושה? מרים ידיים לרוח, ומשנה את האדמה, הוא משנה את האדמה בשתי דרכים, במין פוטוסינתזה, ובגשם של כוכבים נופלים. כאילו התנפצת לרסיסים שם אימתי. כאילו כבר היה אלוהים, והוא התנפץ, והוא נמטר כגשם באביב, ועכשיו האדמה היא כזאת שאפשר להוציא ממנה אלוהים. כאילו יש עץ שעושה פוטוסינתזה, ויונק מן החלל את האלוהים ומגיע בשורשיו אל הקרקע, וכאילו יש גשם של כוכבים נופלים שגם הוא מפרה את הקרקע, ואז ידיים שחופרות פצועות יכולות להוציא מתוך הקרקע משהו שעדיין לא נוצר, אבל איכשהו, אם עושים כאילו, אולי נמצא שם. עכשיו, יש כאן שני דברים שנפגוש הרבה אחר כך. אחד, זה אני קשור לזה. כלומר, כדי להגיע ליופי שעדיין לא נוצר, אני צריך לחפור. יש תפקיד אקטיבי לאדם, עוד מעט נראה גם איזה אדם בדיוק, אבל יש תפקיד אקטיבי לאדם בהיווצרות האלוהים שעוד איננו. האלוהים העתידי לא פשוט יופיע כשהזמן ייגמר, אלא אני צריך להביא אותו, לחפור, למצוא אותו, ולא רק לחפור, אלא איכשהו ליצור מצב שהוא יהיה באדמה. כי אם אני חופר כל הלילה, כי כל השפעה והמותרות של העולם הם עוני דל בעיניי, ואני מחפש משהו אחר, אני חופר כל הלילה, הוא עוד לא שם, הוא עוד לא באדמה. צריך כאילו גשם. כאילו אילן שמאפשר לדברים לרדת ולאדמה להיות תחוכה יותר, כזאת שיכולה
להכיל סוג כזה של יופי. בכמה מהשירים של המחזור הזה, הספר על חיי הנזירות, אלוהים מושווה לבניין, בניין שצריך לבנות אותו, ובחלק גדול מהמקרים הבניין הזה הוא קתדרלה. עוד לפני שנקרא אחד וחצי מהשירים האלה, אני רוצה להעיר על האבסורד. מה עושים בקתדרלה? לרוב עובדים את האלוהים. ואם עדיין אין אלוהים, למה בונים קתדרלה? קתדרלה שבסופו של דבר היא תהיה האלוהים, כלומר היא האלגוריה לאל שנבנה, אבל מה מנסים לבנות כאן? כן? מבנה פולחן למי? הקתדרלה הזאת, שמופיעה בכמה מהשירים, הולכת ונבנית, אבל היא הולכת ונבנית, והולכת ונבנית, והולכת ונבנית, וההקמה שלה לא נגמרת אף פעם. נתחיל. השיר הזה כאן בשני תרגומים, תרגום של משה עטר שקראנו ממנו עד עכשיו, אני אקרא מהתרגום של עדה ברודסקי, שבאמת מפעל החיים שלה בלהפוך את רילקה לרלוונטי לקורא העברי, גם בתרגום שירים וגם בכתיבת ביוגרפיה משמעותית בשני כרכים, באמת עשתה הרבה מאוד בשביל להפוך את רילקה לרלוונטי בשבילנו. התנצלות בפני מי שיזהו את שגיאות הניקוד הרבות שיש בשירים כאן. אני קורא מהתרגום שמופיע לכם באמצע. אנשי מלאכה אנו, שוליה, צוער, אומן, אנו בונים אותך, סתיו רם שבמקדש, ויש אשר הלך מרצין יבוא אי מהיכן, יחלוף ברוחותינו בנהרה שלא מכאן, וברטט יכונן ידינו אל שלב חדש. על פיגומים רופסים נעפיל בלי מורך לב, והפטיש כבד ביד המיוגעת, עד שעת רצון מצחנו תשובב, אשר כרוח שמים נושב באה ממך, זוהרת ויודעת. קולות בפטיש בקול אז רועמים, הלמות פורצים בתוך ההר תהום, לא נרפכה עד יעריב היום, וכבר קוויך לעתיד מדמדמים אל כיתרון. בניגוד לשירים הקודמים שבהם המלאכה של בניין האל או פיתוח האל לקראת הימצאו הייתה המלאכה שעושים בלילה, כן? אם אתה השחרית העתידה להיבקע עלי ערבות עידן אחרי שהתרנגול קורה אחרי ליל הזמן, ואם אנחנו כל הלילה חופרים אותך בנבחי האדמה, כאן ההופעה היא לא עלות עם השחר, אלא האומנים שהם בנאים אומנים מחכים לערב. עובדים כל היום, עובדים, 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 מחכים לערב, שבערב תהיה שעת רצון ואלוהים יכול להנץ. דווקא בדמדומים, כבר קוויך לעתיד מדמדמים, כן, אני פה, מדמדמים לישון דמדומים, כן, אני לא, טוב, אני לא, לא, לא נתייחס כאן לגרמנית, אבל נראה, זה חשוב, בניגוד לתרגום השני, אני חושב שיש כאן משמעות לעובדה שדווקא בערב זה קורה. עובדים כל היום ומחכים לחשיכה, שבה יכולה להיות שחריתו או זריחתו של אלוהים, אוקיי? עכשיו, יש פה מאמץ רציני, ויש פה רפיסות ופחד שצריך להתגבר עליהם, כן? הפטיש כבד ביד המיוגעת, על פיגומים רופסים, נעפיל בלי מורך לב, יש כאן על מה להתגבר בעבודה הזאת, לא, ומה שיש להתגבר עליו זה לא רק על עבודת כפיים, זה גם על איזושהי רתיעה, איזשהו חשש. ורק אם מתגברים על זה, אפשר לכונן את קווי המתאר, כן, קוויך לעתיד, אפשר לכונן את קווי המתאר של מה שיהפוך בעתיד, אולי איכשהו, לאלוהים. אבל תראו את הבית האחרון, הבית המסכם, בית של שורה אחת. אל כיתרום. עכשיו,
זה... בואו נסתכל כאן דווקא על התרגומים. הגרמנית אומרת, גוט דו ביסט גרוס. התרגום של משה אתר יותר הולם כאן. יא כי גדול, בגדול כתוב בגרמנית, אלוהים אתה גדול. התרגום של אדה ברודסקי כאן אני מעז להגיד יותר טוב מהמקור, כי הוא מכיל בתוכו את כפילות המשמעות שמחזיקה את כל, את כל הרעיון של השיר. כן? אל כי תרום יכול להיות בשתי משמעויות. רגע. אל כי תרום יכול להיות בשתי משמעויות. אפשר להגיד שזה אלוהים אתה גדול, כן, כי גדול אתה, כי תרום, ואפשר להגיד שכי תרום זה כי תיבנה. הדו משמעות הזאת כל כך מתאימה לשיר הזה, שאפשר להגיד, התרגום פה באמת מוסיף על המקור הגרמני, למרות שהוא כן, פחות מדויק מיה כי גדול, שזה פשוט אלוהים אתה גדול, אבל יש כאן איזה עניין. רילקי לא פשוט מסיים במחמאה. לא, זה לא שהשיר מגיע ל... אנחנו יכולים לראות את קוויך לעתיד, קווי המתאר של אלוהים העתידי הולכים ואחרי כל העבודה הקשה מתגלים עם הדמדומים, ואתה גדול. לא, כלומר, גדלותו של אלוהים, גדולתו, היא במידה רבה הטעם, הטעם שבגללו הוא נהדר. כן? זאת לא פשוט תהילה, זה הסבר. למה? המלאכה של בני אדם שעוסקים בבניין האל, לא יכולה להסתיים ולהסתכם לכדי אל. כי משהו חסר. משהו חסר ולא מספיק שבני אדם, רק סליחה, אני רואה כאן שאלה בשאלות, אם זה המשך של השיר הקודם או קטע אחר, זה קטע אחר. כל שקף במצגת הוא שיר אחר. זה לא המשכי. סליחה, אני חוזר לעניין. גדולתו של אלוהים היא הבעיה. כן? אל כי תרום מצד אחד הולך ונבנה, הולך ומתרומם, הולך ונעשה, קתדרלה שהולכת ונבנית, ומצד שני, אל אתה גדול. ולכן זה רק קוויך לעתיד, וזה לא יסתכם לכדי קתדרלה בנויה של ממש. שיר אחר אומר את הדברים האלה ממש בבית אחד. ברעד ידיים נבנה חומותיך, ואטום על אטום נערום, אך מי יוכל קלותיך ביתרום. כאן אדה ברודסקי מרמה. ביתרום דו דום, או בעברית קתדרלה שכמותך. כלומר, את המילים אלוהים אתה גדול ואת המילים אתה קתדרלה, היא תרגמה באותה צורה למה שקשור לרוממותו של האל. אבל שוב, יש בזה מן ההגינות התוכנית, ולא רק לטובת החרוז. כלומר, בונים ברעד, יש רעד להתגבר עליו לטובת הבניין, אבל לא מסיימים. לא מסיימים במידה רבה גם כי גדול מדי. אז מה קורה? עורמים אטומים, כן? יש שלב חדש שמשהו פתאום מאפשר להגיע אליו, עוד קומה, עוד קומה. ומי שעושה את זה, כן, אנשי מלאכה אנחנו, שאחד מהם הוא האומן, שנדרשת גם המלאכה שלו כדי לכונן את השלבים החדשים, אבל איך אפשר לברך על המוגמר של משהו גדול כל כך, שנדרש להיות כל המציאות בתכליתה הממוצע ועוד משהו. איך מסיימים לבנות קתדרלה כזאת? וכשמסיימים, מה זה? קתדרלה למי? אוקיי. כדי להבין איזה תועלת יש במעשה כינון שלא מכונן ממנו משהו בסוף, כן? שלא ניתן לצפות לזה שהוא יושלם, למה בכל זאת עושים את זה? צריך להקדיש רגע להבין מי הם אנשי המלאכה האלה שבונים את האלוהים. ובאיזה אבני בניין הם משתמשים בעצם. בזמן שבו רילקי היה תקופה בפירנצה, הוא ניהל יומן, והוא
בחלק מהיומן הזה כותב שורות באמת מלאות פומפוזיות וחשיבות עצמית, על כמה מיוחדים הם האומנים, בקרב כל שאר בני האדם הרגילים, ואיך האומנים הם כל כך מיוחדים שבעצם הם אלה שעוסקים בבניין האלוהים. נקרא כמה שורות מתוך זה. אנו אבות אבותיו של אל העתיד להיוולד. כן, אנו כאן אומנים. אנו אבות אבותיו של אל העתיד להיוולד. ובעמוקות שבבדידויותינו, אנו מתקדמים דרך אלפי השנים עד ראשיתו. כאשר יראי השמיים אומרים, הוא הווה, ובעלי התוגה חשים, הוא היה, או אז מחייך האומן, הוא יהיה. ואמונתו רבה מאמונה, שכן בידיו שלו הוא בונה את האל הזה. זה לא רק אמונה, הוא משתתף, הוא רואה את הקומות הולכות ונערמות, הוא רואה את האטומים מצטברים, הוא לא צריך להאמין שיהיה, הוא עוסק בלדאוג שיהיה כזה, והוא עוסק בזה באומנותו. אנשי המלאכה האלה הם האומנים. בבדידות, בבדידות שמתוכה יוצרים, מתקדמים עוד. אל שעתיד להיות. עכשיו שימו לב, מי הם שתי הקבוצות בעצם שנבדלות מהאומנים? אחת, יראי השמיים. כן, באמת החינוך הדתי הרגיל, המקובל, כמו שכתב הרב יצחק בן דוד כאן בצ'אט, יש כאן היפוך מרהיב של התיאולוגיה הקלאסית, לא אלוהים כבורא העולם בראשיתו, אלא העולם על כל השר והריבוי שבו כבוראו של אלוהים. אוקיי? כן, מה התיאולוגיה הקלאסית? כן, הוא כאן, הוא עכשיו נמצא בהווה, הוא היה עוד קודם, כן, והוא ממשיך להיות מי, כן, כמו שאומרים באדון עולם, הוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה, נכון? הוא כל הזמן, הוא מלווה את כל, את כל המציאות, את כל היש בהימצאו ובהנהגתו, נכון? זו התיאולוגיה הקלאסית, ומה יראה השמיים אומרים? הנה, אלוהים, יש, הווה איתנו פה עכשיו, אלוהים. בעלי התוגה חשים, הוא היה. הם מתגעגעים לאלוהים. אולי מתגעגעים לעצמם כפי שהיו כשהייתה להם אמונה תמימה. אולי מתגעגעים לתקופה בעולם שבה הם מרגישים שאלוהים היה נפוץ יותר בלבבות האנשים ולכן נוכח יותר בספירה הציבורית. אולי מתגעגעים למצב שבו אלוהים מנהיג את העולם ביד ברורה יותר. אני לא יודע. אבל יש כאן בעלי תוגה שאלוהים זה משהו בשבילם ששייך לעברם. וחלק מהתוגה שלהם זה להתגעגע אליו. האומן מחייך ואומר, הוא יהיה כי אני בונה אותו. מי שאומר שאלוהים הווה, כן? יראי השמיים, האנשים הדתיים, בעצם מקבע אותו. מתייחס אליו כאל אובייקט, כאל מושא, כאל, כן, הנוכחי, הנוכח, אלוהים של עכשיו, אלוהים של פה, ושבעצם אומר ילכה, הוא עוד איננו, הוא עוד מבשיל במעמקי האדמה או מעבר לאופק, הוא באמצע הים כשאתה ביבשה או ההפך, איך אפשר להתייחס אליו כמי שנמצא פה עכשיו? בעצם זה לקבע אותו בדמות, או כמו שאומר את זה רילקה בשיר. כל המבקשים אותך הם מנסיך, וכל מוצאיך יקבעוך בדמות, ובמחב. אולם אני רוצה להבינך כפי שתבינך האדמה, אם הבשילי מבשלת מלכותך. שוב סליחה על שגיאות הניקוד כאן. אני קורא שוב. כל המבקשים אותך הם מנסיך, וכל מוצאיך יקבעוך בדמות ובמחב. אולם אני רוצה להבינך כפי שתבינך האדמה, אם הבשילי מבשלת מלכותך. הערת תרגום. Mit meinem Reifen reift dein Reich. אם הבשילי מבשלת. תרגומים לאנגלית של השיר הזה לא הצליחו לשמור,
על הכפילות הזאת. ותרגמו אחד כ-ripen, ו-ripens, והשני כ-maturing, ומטשטשים חלק ניכר מהיחסים האלה, ההדדיים, הסימביוטיים שיש בשיר הזה. העברית כאן מצליחה וזה משמח. מה קורה פה? כל מי שמבקש אותך, יראי השמיים, כן, מחפשי האלוהים, דורשיך, מקבעים אותך. יש דמות מסוימת לאלוהים נוכח ונוכחי. אבל אני, ואני פה זה לא רק אני ריינר, אלא אני האומן ואולי המשורר באופן ספציפי, אני רוצה להבין את האלוהים כפי שהאדמה מבינה זרע שהולך ומבשיל בתוכה. אוקיי? האדמה לא הולכת לראות את הצמיחה, את הצמיחה של הזרע שמבשיל בפנים. הוא עוד לא צמח. כשהוא יצמח, זה יקרה למעלה. היא לא תראה את זה. אבל היא זאת שמאפשרת לו להבשיל. תהליך ההבשלה מתאפשר בזכותה, בקרבה, ויש הרבה שירים באמת, אגב, בקרבה זה שירים שלא נקרא כאן, אבל כמה וכמה שירים שבהם רילקה מתייחס אל עצמו ככלי לאלוהים. אני רואה כאן בשאלות, מה פגרוש מחב, מחווה? כן? ואיך מתרגם קלותך, קיליון או קלה, או יפה. כן, עד קלותך, כלומר, שמישהו כאן מציע שזה, מישהי כאן מציעה שזה לא סיום, אלא כליה, או משהו, או שיש כאן דיאלקטיקה ביניהם. שוב, אני לא אחזור עכשיו לגרמנית, אני מתנצל, אולי אפשר לחזור לזה בסוף. אם מבשילים, מבשלת מלכותך. האדמה מבינה את הזרע שמבשיל בתוכה, כמי שהוא יכול להבשיל רק בתוכה ובעזרתה, ובתנאים שהיא מאפשרת לו, אבל היא לא תראה בצמיחה שלו ובהבשלה שלו. אבל המשורר נבדל במשהו פה, מהאדמה. וזה לא שהוא לא סטטי. כלומר, זה לא שיש משורר, האלוהים בקרבו מבשיל, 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 מבשיל ופורח. אלא הם מבשילים יחד. אדם שחי את החיים שלו במלואותם, ואומן שיוצר את השירה שלו באופן מזוקק ושלם, מאפשר לאלוהים להיבנות לאט לאט. כותב שיר, מה השיר הזה עושה בעולם, אומר אלוהים יהיה. או, אם אנחנו עם רילקה ועם הגוף השני העיקה שלו, אומר אלוהים אתה תהיה. הנה, השיר הזה הוא השקיה. אז פה פגשנו השקיה כפולה. השקיה אחת זה לדמות את ה... אני, לאדמה שבתוכה זה מבשיל, וזה דרך אחת להיות אחראי להבשלה. ודימוי שני בשיר קודם היה של עץ, שדרך שורשיו מאפשר לאדמה להיות מלאה במה שצריך להבשיל, של עץ, שגורם למשהו בשמיים שהתפוצץ אולי כאילו בעבר לרדת כגשם ארצה ולמלא את האדמה במשהו שיכול לאפשר את ההבשלה, וכמי שחופר באדמה כדי להוציא את זה החוצה. צריך לחפור ולהוציא או שזה מבשיל? במידה רבה, ההבשילי כאן, יחד עם מבשלת מלכותך, הוא נדמה לי חלק מהעניין. הצורך להיות לא סטטי, לא רק לאפשר לאלוהים להבשיל עם הזמן בתוכי, אלא להבשיל ביחד איתו, וחלק מזה קשור לאיך המשורר חי את חייו ואיך המשורר יוצר את השירה שלו. עכשיו, מה עם מי שאומרים שאלוהים היה? דיברנו על מי שאומרים שאלוהים הווה, כן? דורשיך האלה, מבקשיך האלה, שמקבעים אותך. אבל מה עם מי שאמרנו בעלי התוגה שאומרים שאלוהים היה? כן? זה שאלוהים איננו, במקום להביא אותם לניסיון לבנות אותו, מביא אותם להתגעגע אליו. כאילו הוא איזה תוך של ימים שעברו, שאולי רוצים לשוב אליהם. רילקה, יש לנו מכתבים שהוא כתב לאחד מבעלי התוגה האלה. כשרילקה היה צעיר, הוא למד באקדמיה צבאית, הוא לא סיים, נשאר שם, אבל כשהוא התחיל להתפרסם, הוא נתפס כאחד מהבוגרים
הידועים של המוסד, ולכן בחור צעיר אחר שלמד במוסד הזה, צעיר בשם פרנץ קסאבר קאפוס, התחיל לכתוב לו מכתבים, וההתכתבות ביניהם יצאה כמכתבים למשורר צעיר, שתורגם גם לעברית פעמיים, השנייה באמת בידי יד הברודסקי, שהחמנו לה כבר כאן. ובמכתבים האלה הם מדברים, כן, תכתובת רצינית ועשירה לאורך תקופה, ובאחד המכתבים המשורר מסביר ומפרט את התיאולוגיה הזאת, שראינו זרעים שלה מבשילים בתוך השירים מתוך ספר השעות, והוא מראה בדיוק איך לא להאמין באלוהים קיים, כן, ולהתפקח מהדתיות התמימה שהייתה לו כמאמין נוצרי, אגב, באמונות דומות לאמונה נוצרית באותה המידה, הוא מראה איך ההתפקחות מהדתיות הזאת והכפירה הזאת היא קשורה באופן ישיר לעבודה הנרגשת והעיקשת לקראת בנייה של אלוהים עתידי. צריך להגיד, 33 שנה אחרי שרילקה מת, בשנות ה-50, ו-60 שנה אחרי שנכתב המחזור, התפרסם מחזור שירים של רילקה בשם חזיונות קריסטוס. זה, אלה שירים שהאנשה של ישוע ובאופן כללי שונים מאוד מעיקרי האמונה הנוצרית, ואנשים היו בהלם. אנשים היו בהלם מהפרסום של הדברים האלה, כי הם הכירו את רילקה שחיבר את השירים שקראנו עכשיו, חיבר את ספר השעות ואת הספר על חיי הנזירות וספר אחר שנקרא סיפורים על האלוהים, כלומר, כן, משורר שחינוכו הנוצרי בהחלט פעפע בתוכו והשפיע על מה שהוא מחבר. ובעצם האלם לא היה מוצדק, כי בין ההתנערות מהאמונה הדתית, כפי שגדל בה, לבין האמונה המאוד דתית באלוהים עתידי ובתפקידו של המשורר לבנות אותו, יש קשר הדוק. מה שנקרא עכשיו ציטוט די ארוך, אבל אני חושב ששווה לקרוא אותו במלואו מתוך מכתבי המשורר צעיר. ואם המחשבה על הילדות ועל התמים והשלב הקשורים בה מציקה לך ומענה אותך, מפני ששוב אינך מסוגל להאמין באלוהים המופיע בה בכל המקומות. כי אז שאל את עצמך, אדון קאפוס יקירי, אם אלוהים עבד לך באמת, האם לא נכון יותר לומר שלא היה שייך לך מעולם? כי מתי זה היה אמור לקרות? האם סבור אתה שילד מסוגל להחזיק בו? אותו שהגברים בקושי עוצרים כוח לסתו והישישים נמאחים תחת כובד משקלו? הסבור אתה שהמחזיק בו באמת ובתמים מסוגל לאבדו כאבד אבן זעירה, או האם אינך סבור שרק הוא לבדו יכול לאבד את מי שמחזיק בו? אבל, אם אתה מבחין שהוא לא היה כלל בילדך, וגם לא קודם לכן, אם אתה מנחה שישו הוטעה בגעגועיו ומוחמד רומה על ידי גאוותו, וכשאתה חש מתוך חלחלה שהוא איננו קיים גם בעצם השעה הזאת שאנו מדברים עליו, מניין אתה שואב את הזכות לקונן על אובדנו של מי שלא היה מעולם, כאילו היה וחלף, ולבקשו כאילו עבד ואיננו? מדוע לא תניח שהוא הקרב ובא, הצפוי מאז ומעולם, העתיד לבוא, פריו הסופי של עץ שאנו עלוותו? מה מניע אותך מלהשליך את לידתו הרחק אל הזמנים המתהווים, ולחיות את חייך כחיות יום יפה ומכאיב במהלכו של הריון גדול? האינך רואה שכל התרחשות חוזרת להיות ראשית, ואולי זו ראשיתו שלו, שהרי ההתחלה כשלעצמה יפה תמיד? אם הוא השלם שבכולם, האם לא הכרח שיהיה לפניו דבר פחות ממנו, כדי שהוא יבחר את עצמו מתוך המלאות והשפע? האם לא הכרח שהוא יהיה האחרון כדי להכיל בתוכו את הכל? ומה טעם יהיה לקיומנו עם זה שאנו חותרים אליו כבר היה וחלף? כשם שהדבורים אוגרות את הדבש, כך אנחנו סוחטים את המתיקות מכל הדברים ובונים אותו. אנו מתחילים בפאות ובנחבא אל הכלים,
ובלבד שנפעל מתוך אהבה. מתחילים אותו שלא נזכה לחוותו, כדרך שנבצר מאבותינו לחוות אותנו, ואף על פי כן הם בתוכנו, הללו שחלפו זה כבר כתכונה מתכונותינו, כמסע הרובץ על גורלנו, כדם הרוחש בנו, וכתנועה המזדקרת ממעמקי הזמן. אז האם אנחנו אבותיו של אלוהים שבונים אותו? רילקי אומר, אנחנו שבונים את האלוהים במעשים שלנו, בחיים שלנו, בשיר שלנו, לא נזכה לחוות אותו. אם אלוהים הוא פריו של עץ שאנו עלוותו, אז הפרי מחליף את העלווה. אם אנחנו משליחים את לידתו אל הזמנים המתהווים, אז הלידה מסיימת באבחה את ההיריון. אם כשם שהדבורים אוגרות את הדבש, כך אנחנו סוחטים את המתיקות מכל הדברים, אז כשאורים דבש, זה נושא אותו מאוד מאוד רחוק מהכברת. אלוהים חדש של שחר לא נועד לעיניים של בני אדם שחיפשו אותו במשך כל הלילה. הם לא יכולים להתרגל לאור. ובכל זאת, לכתוב שיר ולשאת תפילה וללבון לבנים לבניין ולנבור ברגבים ולנופף לספינה במרחק מהמזח. לא לנו יתגלה אולי הסוד שנוצר אלוהים בקרבו והסוד שנוצר בקרבנו את אלוהים, אבל כל עוד הוא נעדר, תהיה לנו אפשרות לקחת חלק בבניין שלו. והרי ההתחלה כשלעצמה יפה תמיד. אני, לפני שאני פותח לשאלות על רילקה, אני רק אגיד שבאותה שעה בשבוע הבא ניפגש ונדבר על המשורר אברהם סוצקבר, שוב נקרא שירים בתרגום מיידיש לעברית, ונדבר על תמונת אלוהים אחרת לחלוטין, על תמונת שירה אחרת לחלוטין, אבל על קשר לא פחות הדוק בין השתיים. וכמובן זאת תהיה גם פואטיקה אחרת לחלוטין, ואני מקווה לראות את רובכם. אני אבור כאן רגע על דברים שכבר נכתבו בצ'אט, אבל אם מישהו רוצה לשאול, אני אעדיף בקולו, ושהאבישי יעשה ביטול של המיוט שלו, אתם מוזמנים להראות בצ'אט שאתם רוצים, וגם זה יקרה. אם אני יכול להשאיר את שיתוף המסך כשאני מסיים, סליחה, כבר לא. כמו אור גנוז, זה מעניין אותי, אני לא יודע לאיזה חלק זה יתייחס, ואני אשמח לשמוע. Hebrew is a beautiful language, even though I don't understand it very well. גם גרמנית, למרות שרובנו לא מבינים אותה, היא מאוד יפה, ואני ממליץ גם למי שלא יודע גרמנית להקריא לעצמו את השירים האלה, פשוט כי המוזיקה של רילקה לא עוברת, גם אני לא דובר גרמנית, אבל המוזיקה של רילקה לא עוברת באף אחד מהתרגומים. רוממותו של האלוהים היא רוממותו של המשורר, האומן והאל חיים בסימביוזה. אז אני מסכים שהבשלתו של האלוהים היא הבשלתו של המשורר, ורוממותו של המשורר נדרשת בשביל רוממותו של אלוהים, אבל סימביוזה, איך מנהלים סימביוזה עם מישהו שלא נמצא? ושממשיך לא להימצא. ושבעצם כל העמל, כמה שהוא לא מוצלח, הוא עמל שלא צפוי להגיע לכדי מפגש, איך אתה יכול להיות עץ שגם מאפשר לאלוהים לרדת וגם עומל כדי להוציא אותו ולגלות אותו ובכל זאת להישאר רק האדמה שלא רואה את הפרח, רק העלים שלא רואים את הפרי ולראות בזה סימביוזה, אני חושב שזה לא עד כדי כך, לא עד כדי כך אופטימי, אבל בהחלט יש כאן יחסי גומלין מאוד מאוד משמעותיים בין האומן והאל. הרב יצחק בן דוד תוהה לזיקה והדמיון בין הרעיונות האלה לשיר של רבקה מרים. נקרא אותו. בראשית ברא אלוקים את השמיים שבעצם אינם, ואת האדמה שרוצה בם לגעת. בראשית ברא אלוקים חוטים מתוחים ביניהם, בין השמיים שבעצם אינם ובין האדמה המשוועת. ואת האדם הוא יצר,
שהאיש הוא תפילה והוא חוט נוגע במה שאיננו, במגע של רוח ודקות. אני מניח שמה שהזכיר פה זה העין, כן? היכולת לגעת בשמיים שאינם, והיכולת של האדם להיות חוט כזה, שמצליח לקשר בין אדמה משוות לשמיים שאין. מה התפקיד של הבורא כאן? זו שאלה טובה. שיר יפה, לא הכרתי אותו. תודה. ליאורה שואלת, אם אנשים רוצים, כי יש פה שאלות, אני רוצה לשמוע את השאלות. אבישי, אתה יכול לתת לי ליאורה לשאול את השאלה? בוודאי, אני רק אמצא אותה. היא בצ'אט אחד לפני האחרון. לא, אוי, הבעיה היא לא למצוא אותה בצ'אט, אלא בקוביות. בבקשה, ליאורה, מה שלך? רציתי לשאול אם יש לו איזשהו עיסוק במה קורה בעתיד, כאילו, אם הוא חוזה מה יהיה כשאלוהים יתהווה. זה אולי מתקשר לשאלה של מה התפקיד של אלוהים, אבל לפני לשאול מה התפקיד, כאילו, מה זה ישנה במציאות? אז שנייה, אז אני, התשובה הראשונה שלי, היי ליאורה, אני בעצם רציתי לשמוע, רציתי לעשות את זה רק כדי שאני אפשר לך. אני חוזר למשפט הראשון שאמרתי בהתחלה. אנחנו עושים משהו לא הוגן. אנחנו מנסים לחלץ משנה מתוך שירים. ואפילו במקרים שבהם קראנו לא שירים, לא קראנו טקסטים פרוגרמטיים, פילוסופיים, תיאולוגיים, קראנו יומן ומכתב. אז אני לא יודע לענות על השאלה אם הוא מתכנן משהו. אני יכול לענות מתוך הדברים שקראנו. אני חושב שמתוך הדברים שקראנו אנחנו יודעים שלושה דברים. אחד שלא יודע, בגלל שאנחנו בונים משהו שהולך ונבנה, וזה יופי שעוד לא נוצר, כלומר זה לא דומה לשום דבר שאנחנו מכירים. דבר שני, שזה יהיה אחרי שאנחנו לא נהיה כבר, ושאנחנו רק חלקים מזה, אבל אנחנו נהיה חלק מזה. כלומר, הדבר היחיד שאנחנו יודעים על זה, שזה יהיה אנחנו פלוס, ואנחנו פלוס זה גם משהו כתב במכתב, כמו אבותינו בתוכנו כתכונה. כלומר, אני והשירים שאני כותב זה חלק מאלוהים העתידי. אבל גם מה שקראנו בשיר הראשון, שקראנו איזה רשימת מצאי של מה שיש בעולם. האמן, הטל, פעמוני הבוקר של הכנסייה והמוות והזר. כל הדברים האלה, פלוס משהו סודי, זה אלוהים. אולי. אז כן, זה יש, מה יהיה כש, זה הכי טוב שאני יכול להגיד. אבל אני כן אוסיף לזה דברים שגם פגשנו לאורך הזמן, וזה את ההיכרות שכן יש לנו בכל זאת. כלומר, אני יודע מה הוא לא. אני יודע שזה לא אלוהים שדמיינתי שהיה וכבר איננו. כלומר, זה לא אלוהים של הילדות שאני מתגעגע אליו. אבל מצד שני, אני יודע שמועיל לעשות כאילו. כלומר, אני עכשיו אגיד משהו שהוא לא ברור, כשהוא ספקולציה. קשה לכתוב שירה שעוזרת לבנות את האלוהים, בלי לדמיין שהיה אלוהים שהתנפץ ויורד כגשם של מטאוריטים. קשה לחיות חיים שבהבשילם מבשלת מלכות האל העתידית, בלי בכלל להניח בהם איזשהו משהו שמאפשר לנו לדמיין שיש עוד סוד נצור שלא נוצר. כן? יש בכאילו הזה ערך. זה, כן, לדעתי, שצריך לדמיין, כן, צריך לדמיין שהדבר העתידי הוא יהיה איכשהו דומה למשהו, למרות שכל המסר פה הוא שלא, כי זה צריך להיות כל המציאות, שהיא מגיעה אל תכליתה ולמיצויה, פלוס משהו. מצד שני, זה קשור אליי, אני חלק מזה, וזה, אני בזה כמו אבותיי בתוכי כתכונות. That's the best I can do. תודה. שאלה של דני, על ישו ואלוהים. בדרך אל דני. תודה רבה לאבישי חורי שמתפעל פה את העניין. אם אני הייתי צריך למצוא את דני ולהפעיל אותו, זה היה לוקח עד השיעור לעשות קבר בשבוע הבא. כן, זה עוד יכול לקרות. זה גם הזדמנות להגיד תודה, כבוד אכסניה, תודה לבית אביחי שראו את העובדה שאני רוצה לדבר על הנושא המוזר הזה של תיאולוגיה פואטית, ואמרו, בוא, תעשה את זה אצלנו.
ואני מאוד מאוד שמח, ואני זמנות לעשות את זה אצלם, אצלי בסלון. דני, אתה עוד כאן? דני עוד כאן. אוקיי, אז אני אקריא את השאלה של דני. דני שואל... אני שואל, אני... דני שואל אם יש איזשהו הבדל אצל רילקה בין ישו לבין אלוהים. ישו כמחפר על חטאינו בכאבו, משהו שקרה בעבר, לעומת אלוהים שעוד לא נוצר. אז תראו, כמו שאמרתי, יש מחזור שירים שנקרא חזיונות קריסטוס, שרילקה לא פרסם בחייו, ואלוהים שם הוא בן אדם. אז אם יש הבדל בין ישו לבין אלוהים, כן, ישו הוא בן אדם. כמו שקראנו עכשיו במכתבים, הוטעה בגעגועיו, כן? כאילו בכל זאת הוא אוהד אותו יותר מאת מוחמד שרומה על ידי גאוותו, אבל גם הוא הוטעה בגעגועיו. אז ישו, בוא נגיד, אין פה איזו חלוקה בתוך השילוש בין עבר ובה ויהיה, אם זו השאלה או הרמיזה. יש פה אלוהים, שזה משהו שאין ולא היה, ואנחנו עובדים כדי שיהיה אולי פלוס. ויש איש אחד שחשב, כמו שאנחנו חשבנו בטעות, רובנו לאורך ההיסטוריה, שאלוהים זה משהו שישנו. אחד היראים הטועים, שמקבעים בדורשם את אלוהים, אותו בדמות ובמחר. שלומית, יש פה שאלה של שלומית. אחלה. בבקשה, שלומית. תודה. רציתי לשאול אם ואיך זה משוחח בעיניך, אם בתוך התפיסה המסורתית, אמנם אלוהים הוא בורא, והוא מי נוכח נפקד לאורך ההיסטוריה, אבל גם יש נקודה בסוף ההיסטוריה שבה יהיה משיח, או תהיה גאולה, או העולם ישתנה באיזושהי צורה, ושיהיה בו מפגש מחודש עם האל. האם הדברים האלה משוחחים? אוקיי, תודה. אני חושב שזה מחזיר אותנו רגע למה שדיברנו עליו עכשיו, על ישו. כלומר, רעיון עתידני זה לא משהו שזר, לא ליהדות ולא לנצרות, אבל יש שם איזושהי מחלוקת. כלומר, רעיון עתידני, אני מתכוון, שמשליך את עיקר המשמעות קדימה בזמן. אל איזושהי אוטופיה או אסכטולוגיה, מבדיל בין דברי ימים לאחרית ימים, ומשליך את עיקר המשמעות הלאה וקדימה בזמן. זה אנחנו מכירים. זה נפוץ להיות מגולם בדמות של המשיח, ובאמת אז יהיה אחד מעיקרי המחלוקות בין היהדות והנצרות, אם זה משהו שהוא לגמרי עתידי, או שזה משהו שקרה, אבל כן, גם תהיה לו ביאה שנייה, ולכן בכל זאת צריך להשליך חלק ממנו קדימה. הרעיון שאנחנו מדברים עליו הרבה יותר קיצוני, בזה קודם כל שהוא משליך את עצם קיום האל קדימה, ודבר שני, קשור לזה, ובדיוק למה ששאלת, זה לא מפגש מחודש. כלומר, כל ההנחה היא שהוא לא היה. זה באמת, במכתבים למשורר צעיר, הוא בא בצורה הכי, הכי ניכרת. איך אתה יכול לחשוב שהוא היה ואיבדת אותו? כן? לכאורה הוא מתווכח שם עם תפיסה רומנטית של ילד שמרגיש שבילדות החיים היו יותר פשוטים, מהסבל הקיומי והאקזיסטנציאליסטי שהוא חווה עכשיו בהיותו נער בפנימייה צבאית, שמתלבט אם הוא צריך להיות חייל או משורר, וכותב למשורר שנשר מהאקדמיה, ומתלבט על נבחי נפשו, והוא אומר שפעם החיים היו יותר פשוטים, וחלק מהפשטות הזאת הייתה גם אמונה תמימה. אז זה לכאורה, כן, לכאורה, בזה זה מתמקד. אבל אני חושב שהדברים שהוא עונה לו נכונים גם לתפיסות הרבה יותר עמוקות ותיאולוגיות. הוא אומר לו, איך יכול להיות שהיה לך ועבד? מתי? מתי יכול היה להיות לך במה שקרה עד עכשיו? עכשיו זה כמובן מניח תפיסת פרוגרס, גם של חיי אדם וגם של חיי האנושות וגם של העולם כולו, שאופיינית וכולי לתקופתו, אבל אני חושב שהשבר הגדול בין זה לבין תפיסות עתידניות אחרות, במובן שמוקד המשמעות שלהם הוא עתידי, הוא די גדול. וגם אני חושב שצריך להגיד שהמסורות הדתיות, ופה שוב, הנוצרות והיהדות חולקות אחת על השנייה בהקשר של שאלת המשיח, אבל בשניהן יש מוקד עתידי, אבל גם בשניהן יש מוקד מאוד משמעותי שהוא לא עתידי. כלומר, הרעיון שדורות הולכים ופוחתים, כלומר, זה הולך וצונח עד שיהיה שבר ופתאום נהיה המקסימום. והמוקד המחייב של כתבי הקודש הוא משהו שאנחנו הולכים ומתרחקים ממנו בזמן, כלומר, איפה נקודת עיקר המשמעות? בפתיח, והפתיח פה הוא לא בכך הבריאה כמוקד הסמכות, אלא הפתיח המכונן של האמונה הדתית בהתגלות, לעומת המוקד שדווקא מושלח קדימה, אל עתיד סכתולוגי, אוטופי,
בתר זמני, שחרית עתידה להיבקע, נראה לי שממש לא קיים כאן. כלומר, יש משהו שלא מוכר לנו, שלא יכול להיות היה בידינו ושנאבד אותו כמו איזה אבן יקרה בכיס, אלא משהו שרק עתיד להיבקע מתוך כל המלאות לבחור את עצמו מתוכה, כל שפעת הדברים כעוני פלוס. אז הדיאלקטיקה הזאת של משהו גדול מאוד בהתחלה, לעומת איזה ציפייה למשהו גדול מאוד בסוף, שאופיינית למסורות הדדיות, לא ממש נמצאת כאן, עוד ממש כמה שאלות, ונסיים. מריה, יש שאלה באנגלית. יכול לנסות למצוא את מריה? כן, אני על זה. אוקיי, אני רואה כאן שאנחנו צריכים לחתור לסיום, אני אענה על השאלה הכתובה. I have a question, does in real care a human is guaranteeing an existence of God, or is it opposite? Like that without people, God would be helpless, something like that, is it true or the opposite? Because it's hard for me to feel it in the poems. אני לא בטוח שהבנתי. אני מצאתי את מריה, אנחנו רוצים לשמוע את זה בקולה? נתמך. Okay, I don't understand very much Hebrew. I'm translating from Google, actually. I just had a question because nobody wanted to like answer that in the like normal way. Yeah. You can answer or you cannot. Okay, I'll answer in Hebrew if that's okay. Just for like I'm from Poland actually. I was just trying to like hear some Hebrew that is natural because I'm trying to learn Hebrew. Something like that. So I'll just say I'll answer the question in Hebrew for all the participants and I'll gladly answer you in English in writing after we're done. If that's okay, you can send directly to me in a message an email or a Facebook info, and I'll happily answer you in English later. אני רק אגיד מילה בעברית, אם אני מבין נכון את השאלה של מריה, לגבי החלק של בני אדם בהבטחת קיומו העתידי של אלוהים, כלומר, עד כמה אלוהים נדרש לזה, עד כמה זה קורה אוטומטית בסוף הדבר, או עד כמה אלוהים הוא חסר עונים בלי פעולתם של בני אדם. אני חושב שזו שאלה טובה, ושהתייחסנו לה לאורך הדרך, כלומר, במובן מסוים את העובדה שזה לא פשוט דבר שקורה מעצמו, אלא זה קשור בעמל אלוהי של בנייה. טוב, אנחנו נסיים בעוד שתי דקות, אני אקרא את השאלות ואני עליהן ונסיים. אוקיי, הרב יצחק בן דוד מזכיר לנו שיש תפיסה במסורת הקבלית, שלפיה יש ספירת עין, כלומר האלוהים היה עין עד בריאת העולם, ואלוהים מתחיל להתממש רק ברגע הבריאה. שתי מילים על זה, אחד, פה זה סוף הבריאה ולא תחילתה, אבל מעבר לזה אני אגיד, יש נפוץ בחלקים במסורת המחשבה היהודית, רצון לא לענות תשובה ברורה לשאלה איפה אלוהים, אלא, כן, להגיד הוא לא באיפה. ויש לנו את הפריבילגיה בדורות האחרונים להידרש לשאלה מתי אלוהים, באופן ששובר בצורה דומה את העניין הזה. שלא לוקח את הוא היה והוא הווה והוא יהיה, ורק אומר אבל לא בשום מקום ואין לו דמות הגוף, אלא כמו שאין לו דמות הגוף, אולי גם אין לו דמות הזמן. ולנסות להתקדם גם בדבר הזה, כן, אני אגיד, מעבר לרילקה, רילקה מציע פה איזושהי אפשרות של אלוהים עתידי, אבל אני, כאדם דתי, שרגע מוריד את כובע הקורא ברילקה ומדבר בשני משפטים על אמונתי, אגיד שהאפשרות של אלוהים עתידי היא עוד אפשרות בשבילי לדבר על אין לו דמות הזמן. סליחה. אם אנשי המלאכה לא יזכו ליהנות מפירות הבריאה, אם יש להם שכר כלשהו בעמלם, כן. כן, הם יכולים להיות חלק מאלוהים העתידי, כמו שאבותיהם היו חלק מהם. נסיים בזה. אני מודה מאוד לכל מי שהשתתף, זה ממש דבר שאני עושה פעם ראשונה, ומפתיעה אותי האפשרות שלו לשבת ולדבר על שיריו על אלוהים בסלון שלי. ושזו תהיה שיחה עם אנשים. אני מאוד מאוד שמח שהייתם כאן איתי, ובשבוע הבא, בשני, 9:00,
אלוהים אחר לגמרי, שירה אחרת לגמרי ויחסים אחרים, אבל לא פחות חזקים, ביניהם אצל אברהם סוצקר. להתראות.